שלום, שמי לילי בן עמי. אני אחותה הגדולה של מיכל סלע, זכרונה לברכה, שנרצחה על ידי האיש שלה, אלירן מלול, בבית שלה, לעיני התינוקת שלה, באוקטובר 2019. אני גם יושבת ראש פורום מיכל סלע, עמותה ללא מטרות רווח, שהקמתי כדי להציל את מיכל הבאה. היום אני אדבר איתכם על חמשת תמרורי האזהרה בזוגיות. איך כל אחת ואחד מאיתנו יש בידינו את הכוח להציל חיים. אנחנו ננפץ מיתוסים לגבי הדמות של האישה בשבי האלימות, נדבר על שפה חדשה, נדבר על שיח של פתרונות, של עוצמה וסולידריות, במקום השיח של בעיות והקורבנות שמאפיין את הנושא הזה של אלימות במשפחה. אחותי הקטנה מיכל סלע הייתה בת 32, כשהיא נרצחה בביתה כמה ימים אחרי ארוחת החג של ראש השנה. אלירן רצח אותה באכזריות, ב-11 דקירות סכין, הוא חנק אותה והקה אותה. ביתה התינוקת, בת השמונה חודשים, הייתה שם בדירה. הוא נשאר עוד 17 שעות עם הגופה של מיכל ועם הילדה בדירה עוד שהוא יצא אל השכנים. אני האדם האחרון שראה את מיכל חיה. היא נרצחה אחרי ששתינו בילינו ביחד ערב של כיף במסגרת סדנה של נשים במושב. מיכל הייתה עובדת סוציאלית. הסמל שלה במשפחה זה פרפר, כי אף אחד לא יגיד למיכל מה לעשות. היא אדם חופשי, היא צבעונית, היא שמחה, מאושרת, היא טרפה את החיים. אני יודעת לומר ב-100% שלמיכל לא היה מושג שהיא בסכנת חיים. מיכל רצתה להיפרד מאלירן, אני יודעת את זה, כי אני מצאתי בדירה שלהם מכתב שהיא החביאה בתוך ספר, ובו היא כותבת את זה בצורה מפורשת שהיא רוצה להתגרש בצורה יפה. אחרי הרצח שלה, הוצפתי בשאלות. קודם כל שואלת את עצמך, איך יכול להיות שדבר כזה קרה? מה עבר עליה באותה שנה שהייתה נשואה אליו? למה היא לא שיתפה אותי? האם הייתי יכולה לראות משהו? האם אפשר היה להציל את מיכל? ובמשך חצי שנה אחרי הרצח שלה, צללתי עמוק עמוק לתחום הזה של ה-domestic violence, של אלימות כלפי נשים. נפגשתי עם מומחי אלימות במשפחה, מומחים ברמה העולמית, ונפגשתי עם שרים ועם קרימינולוגיות וקטמולוגיות, ונפגשתי גם עם הרבה מאוד נשים בשבי האלימות שפנו אליי ועדיין פונות אליי יום-יום. תמונה שהצטיירה בפני הייתה מאוד מאוד קשה. התחום היחיד שהוא סכנת חיים ואין בו מניעה, זה התחום של אלימות כלפי נשים ורצח נשים. כל ההתמודדות היום של המדינה, של הארגונים שעוסקים בתחום הזה, היא בדיעבד מקרה אלימות קשה. ויש שלושה פתרונות. פנייה למשטרה, פנייה לרווחה, למרכז למניעת אלימות, או מקלט. שלושת הפתרונות הללו הם בדיעבד מקרה אלימות קשה, ושלושתם אך ורק על הכתפיים של האישה. אין מניעה, אין פתרונות בזמן אמת, ואין מענים לגבר האלים, ואין מענים לנו כציבור, לחברה הטובה שלה, לחבר הטוב שלו, לשכנים. אחותי מיכל, לפי כל החוקרים שחקרו את הרצח שלה, וגם אנחנו, המשפחה של מיכל, מההיכרות שלנו איתה, אנחנו יודעים בוודאות, לא הייתה אלימות פיזית קודמת לרצח שלה. למעשה, לפי מומחי אלימות במשפחה, כמחצית מהנרצחות לא הייתה אלימות פיזית קודמת. אבל כן יש סימנים אחרים. יש סימנים שכולנו יכולות ויכולים לזהות. ואם יש דבר אחד שתזכרו מכל הסרטון הזה, זה את המשפט הבא. אם יש קנאה אובססיבית בזוגיות, לא להיפרד לבד. לפנות למומחית אלימות במשפחה, לא יועצת בית ספר, לא עורכת דין לגירושים, לא מגשרת, לא פסיכולוגית, לא פסיכיאטרית, לא מטפלת זוגית. אך ורק מומחית אלימות במשפחה, זה או עובדת סוציאלית מומחית אלימות במשפחה או קרימינולוגית קלינית, ולקבל ליווי. אפשר ב-118 של הרווחה, ויש גם עמותות כמו למד א', לא לאלימות, כוכבית 6724, שאפשר לקבל ליווי וייעוץ גם באנונימיות 24/7 בכל השפות. בואו נכיר את אותם חמשת תמרורי אזהרה, שאם אני מזהה חלק מהם בזוגיות שלי או של חברה שלי, צריך ללכת למומחית אלימות במשפחה, היא תעשה לנו הערכת מסוכנות, והיא תגיד לנו מה לעשות. אז בפורום מיכל סלע, בעצם מפינו חמישה תמרורים, והראשי תיבות זה אזהרה. התמרור הראשון זה אובססיביות, האות א' של המילה אזהרה. הוא בולש אחרייך, מחטט לך בנייד, את מוצאת את עצמך, מוחקת הודעות בוואטסאפ, הוא מפעיל עלייך לחצים למסור את הסיסמאות שלך לחשבונות האישיים שלך, כמו לאימייל, כמו לפייסבוק. את מוצאת את עצמך, מבטלת הגעה למפגשים חברתיים שרצית להגיע אליהם כי ידעת שהוא התנגד.
זה כמו קגב על הכתף. וכל דבר, את מדברת בטלפון עם חברה שלך, הוא יהיה 10-20 שיחות ממתינות, לא ירד מהקו, וכשסוף סוף תעני לו, הוא ישאל אותך, עם מי את מדברת? על מה את מדברת? למשל, מישהי סיפרה לי איך שהיא הייתה אצל ההורים שלה, אז הוא מתקשר, אומר לה, איפה את? היא אומרת, אצל ההורים שלי. הוא אומר, חכי. הוא היה מתקשר לטלפון הרגיל של ההורים שלה כדי לשמוע אותו מצלצל. נהייתה בעבודה, אותו דבר, הוא אומר לה, חכי, מתקשר לטלפון שלה בעבודה לשמוע אותו מצלצל. מישהי אחרת סיפרה שהיא עבדה בבנק, והוא ביקש ממנה להשאיר את הטלפון דלוק כדי לשמוע את כל השיחות שלה עם האנשים שהיא נותנת להם שירות כעובדת בבנק. סוג של אובססיביות לגבי כל מה שאת עושה, איפה את נמצאת, לאן את הולכת, הוא יסיע אותך והוא יחזיר אותך. אובססיביות לגבי כל דקה ביום שלך ומה שאת עושה. אדם כזה מכור לשליטה בך, בבת הזוג שלו. הוא לא מכור אלייך או לאהבה אלייך, הוא מכור לשליטה בך. ככה, לאן את הולכת, מה את עושה, עם מי את מדברת? ברגע שאת אומרת לו, אני רוצה להיפרד, הוא מרגיש חוסר שליטה. ואם הוא מכור לשליטה בך, כשאת אומרת לו, אני רוצה להיפרד, זה כמו נרקומן שתקחי לו את הסמים שלו. זה כמו שאת מנסה לפרק חומר נפץ לבד. כדי לפרק חומר נפץ, את צריכה לקרוא לחבלן משטרה. רוב הנרצחות, לפי המומחים, נרצחות כשמנסות להיפרד. אחותי מיכל סלע נרצחה כשניסתה להיפרד מאלירן מלול. אסתרה אהרונוביץ', שנרצחה חודש אחרי אחותי, בדיוק, נרצחה כשהוא קיבל את מסמכי הגירושים, כי היא רצתה להיפרד. אפשר היה להציל את מיכל. אפשר היה להציל את אסתרה אהרונוביץ'. התמרור השני, באות זין, זה זוגיות דו-פרצופית. גן עדן וגיהנום. בן הזוג שלך זה אדם שבפומבי הוא מתנהג אחרת מאשר איתכם בבית. וגם את מוצאת את עצמך חלק מהסרט הזה. לדוגמה, אתם יכולים באוטו לריב כסח, ואז אתם נכנסים לאיזה מסיבה חברתית, ואתם תהיו פוצי מוצי, מחזיקים ידיים, מתנשקים, יושבים אחד על השני. הוא עצמו מספר בפומבי סיפורים שמציגים את עצמו כמלאך, טוב לב, אולי גם מסכן שגורלו יתחזר אליו, אבל את יודעת שיש גם פרצוף אחר שאת מכירה בתוך הבית. כשאתם ביחד, זה גן עדן וגיהנום. כלומר, כשזה טוב, זה ממש טוב, זה זיקוקי דינור, הוא יודע בדיוק מה לעשות, מה להגיד, איזה מוזיקה את אוהבת, הוא יבשל לך את האוכל שאת אוהבת, יעשה לך את הפיקניק הכי רומנטי, ויקנה לך מתנות ואת תהיי בעננים. אבל כשזה לא טוב, זה גיהנום של הגיהנום. זה מפחיד וזה מאוד מאוד קשה. גם הוא מצפה ממך הרבה פעמים להציג מצג שווא מול אחרים. לדוגמה, ברשת החברתית, את מוצאת את עצמך מעלה תמונות לפייסבוק, שולחת למשפחה, תמונות שכולכם מאושרים, כי זה מה שהוא מצפה ממך כאשר לא בטוח שזה בדיוק המצב. התמרור השלישי זה הקטנה, באות היי. באנגלית יש את המילה גזלייטינג. את האשמה הבלעדית בכל דבר, גם בדברים שלא קשורים אלייך. לדוגמה, הוא ישבור צלחת והוא יגיד, תראי מה את גורמת לי לעשות. זה מגיע למצב שאת מתחילה לשאול את עצמך, אולי זה באמת אשמתי. את מתחילה לפקפק ביכולות שלך, בכושר השיפוט שלך, בזיכרון שלך. האם את מוצאת את עצמך, מנסה להזכיר לעצמך מה את מוצאת בו, למה התחתנת איתו, מה את אוהבת בו? האם הוא הזיק לחפץ שלך, למשהו שאת אוהבת, אולי לבעל חיים? האם הוא השפיל אותך או התייחס אלייך באלימות מינית, מילולית או כלכלית? התמרור הרביעי, האות ריש, זה רגישות קיצונית. את יודעת בפנים שהוא יכול להגיב בצורה קיצונית אם את תבקשי להיפרד. אולי הוא איים שהוא יתאבד אם תיפרדו, או שהוא יפגע בך או בילדים. האם את יודעת אפילו באינטואיציה שלך שיכול לקרות דבר נורא אם תבקשי ממנו להיפרד? האם מעצמך את בוחרת לא לשתף את החברה הטובה שלך או מישהי שאת מאוד מאוד קרובה אליה בזוגיות שלכם? האם לפני שהוא נכנס הביתה, האוויר נהיה צפוף, הדרוכה לפני שהוא נכנס? כאילו, הבית שלך זה ללכת על ביצים. את כל הזמן מוצאת את עצמך נזהרת. האם מצבי הרוח שלו משתנים בצורה קיצונית מטוב לרע ללא סיבה נראית לעין? התמרור החמישי, באות ה', זה הקדוש המעונה. הוא גם קורבן והוא גם תוקפן, מסכן ומסוכן. האם הוא חווה מוות קרוב? האם יש לו נטייה להתמכרויות? זה לא חובה. האם יש נשק בבית? עוד סימן שהוא תמיד תמיד נכון, הוא תמיד יגיד לך שהאקסיט שלו בגדה בו, והוא איבד את האמון שלו בנשים, ואת זאת שמנסה להחזיר לו את האמון בנשים ובעולם בכלל. אם זה נשמע לך מוכר, חלק מחמשת תמרורי האזהרה הללו, אולי את מזהה אצלך, אל תיפרדי לבד.
תתקשרי 118 או כוכבית 6724, אפשר באנונימיות. במידה ובאמת יש מסוכנות בזוגיות שלך, את תקבלי ליווי מקצועי, אך ורק ממומחית אלימות במשפחה. סימנים אופיינים נוספים זה שהקשר נהיה רציני מהר מאוד, הוא מהר מאוד לוחץ למחויבות, למשל הוא מבקש שתעברו לגור ביחד, הוא מבקש שתקיימו יחסי מין לא מוגנים, הוא מציע לך נישואים, את האישה של החיים שלי. ועוד מאפיין זה שיכול להיות שיש פערים ביניכם מבחינת סל המשאבים שאתם מביאים לזוגיות. את יותר משכילה, יש לך משפחה יותר תומכת, את אולי יותר עשירה וכן הלאה. זה עוד מאפיין שמומחיות אלימות במשפחה מצביעות עליו כמאפיין בזוגיות מהסוג הזה שעשוי להיות באלימות. אז צריך לקחת כמה מהמאפיינים האלה ביחד, יכול להיות שאת שם וזה יכול להיות סכנת חיים, אז אל תגידי לי זה לא יקרה. יש איזושהי נטייה, כשמדברים על יחסים בין בני בנות זוג, לדבר על סכסוך, זה תחום אפור, זה מורכב. אז אני רוצה להגיד לא. כשמדובר באלימות, זה לא אפור, זה שחור לבן, זה לא מורכב. ובכל זאת, לילי, איך את כן יודעת? מתי זה עובר את הגבול? מתי הקנאה היא לגיטימית ומתי הקנאה היא לא לגיטימית? אז הנה נייר לקמוס לכולנו. כשהרגש הופך למעשה. כלומר, לדוגמה כעס, כולנו יכולות לכעוס, זה בסדר לכעוס, אבל אם הכעס הופך למכה, כשהרגש הופך למעשה, אז זה תמרור הזרה. אותו דבר עם קנאה, יכול להיות שהוא מקנה לך, אבל אם הקנאה שלו הופכת למעשה, הוא מחטט לך בנייד, הוא מבקש בכלל להיפגש עם חברה שלך, דברים מהסוג הזה, הרגש הופך למעשה, אז זה תמרור הזרה, אז זה לא לגיטימי. אז אם יש לך אינטואיציה, לגבי בן הזוג שלך, או יש לך אינטואיציה לגבי החברה שלך, תקשיבי לה, תבדקי את זה. ואיך אני מנהלת שיחה כזאת עם חברה שלי או עם אחות שלי? תמצאי זמן שרק שתכן לבד, ותשאלי אותה, את מאושרת? טוב לך? את מפחדת ממנו? את השאלות האלה הציעה לי אישה באלימות, היא היום שורדת, היא כבר סיימה את הקשר הזה, ניצלה ממנו בזכות עצמה. אבל היא אמרה לי שכל התקופה שהייתה עם בן הזוג האלים, אף אחד, לא מהמשפחה שלה ולא מהסביבה שלה, לא שאל אותה ולא התעניין. כי יש איזושהי נטייה שלנו להימנע, לחשוש, להכניס את האף שלנו בין בני זוג. אז אני אומרת, כן, תדחפו את האף. תתעניינו, תשאלו, גם אם זה השכנים שלכם. אם יש ספק, אז אין ספק, תתקשרו למשטרה אם אתם שומעים צעקות אצל השכנים. יש איזשהו מיתוס לגבי האישה באלימות, שהיא אישה חלשה, שהיא לא מתלוננת במשטרה, כי היא אוהבת אותו, כי היא סולחת לו. יש איזשהו דימוי של אישה שנכנסת הביתה, מקבלת סטירה ומושיטה את הלחי השנייה לקבל עוד איזושהי סטירה. ושהוא בן אדם מפחיד, חזק מאוד. הסיפור האמיתי הוא אחר לגמרי. למה היא באמת שותקת? למה היא נשארת איתו? למה היא לא מתלוננת במשטרה? התשובה לזה היא הישרדות. האישה שחיה בתוך זוגיות אלימה גם ללא אלימות פיזית, לדוגמה הקנאה האובססיבית שתיארתי קודם, אני קוראת לה אישה בשבי. האישה הזאת היא הולכת על ביצים בתוך הבית שלה. הבית שלה הוא כמו שדה מוקשים והיא כל הזמן נזהרת מה היא עושה, כי את לא יודעת מאיפה יבוא איזושהי התפרצות עצבים שלו. היא כל הזמן במצב של לתחזק את הבית כדי שהוא לא יתעצבן, כי הוא יכול להתעצבן מדברים שאת לא מבינה מאיפה זה בא וזה לא קשור אלייך, אבל זה יהיה אשמתך וזה יהיה התפרצות שהיא גיהנום. והיא יודעת, או שהיא יודעת בתוך תוכה כאינטואיציה, או שהוא אומר לה את זה מפורשות, היא יודעת שאם היא תדבר איתו על פרידה, או אם היא תתלונן במשטרה, יהיה פיצוץ שלא מהעולם הזה. יש איזשהו הסכם ביניהם, גם לא לדבר עם אנשים אחרים על הזוגיות שלהם, כי זה פרטי וזה ביניהם. היא יודעת שהיא מתדבר איתו על פרידה, או שהוא יפגע בעצמו, כמו במקרה של אחותי, הוא אמר לה, אם תעזבי אותי אני אתאבד. זה תמרור הזרה מהבהב, אם מישהו אומר לך כזה דבר, כי בסוף הוא יוציא את הסכין עלייך ולא על עצמו. אבל תדמיינו את מיכל, שיש לה תינוקת קטנה יונקת, ובין הזוג שלה, אבא של הילדה שלה, אומר לה, אם תעזבי אותי אני אתאבד. מה את עושה? מיכל הייתה איתו שנה אחת, ובסוף היא בכל זאת ניסתה להיפרד ממנו. הייתה אישה מאוד מאוד חזקה, והיא חשבה שהיא מסוגלת להתמודד עם זה בעצמה. היא לא ידעה אבל שהיא בסכנת חיים. אז אם בן הזוג שלך אומר לך דבר כזה, זה תמרור הזרה מהבהב. אז או שהוא אומר לה, אם תעזבי אותי אני אתאבד, אני אשאיר אותך עגונה, או שהוא אומר לה, אני אפגע בילדים, או שהוא אומר לה, אני אפגע בך או בהורים שלך. כלומר, זה מגיע כבר למצב שיכול לאיים עליך, או שאת יודעת באינטואיציה שלך, בפנים, כי את כבר מכירה אותו, שאם תעזבי אותו יקרה דבר נורא.
ולכן האישה באלימות היא בעצם בסוג של שווי. בואו נסתכל על אנשים שכן פנו למשטרה וכן התלוננו. לדוגמה, מריה טל, שהוא שבר לה את האף, ישב, השתחרר, רצח אותה. מסטואל אלזה התלוננה עליו, על אלימות קשה במשטרה, ישב 10 חודשים, השתחרר, חזר הביתה, רצח אותה על המדרגות לעיני שני הילדים. אז במקום לעשות קמפיינים שבהם אנחנו אומרות לאותם נשים באלימות, קומי ותלכי, כמו שאמרנו, זה טעות, כי היא מסכנת את חייה אם היא קמה והולכת, אנחנו צריכות להגיד לה, שתפי. ואנחנו צריכות בעצמנו להכיר את תמרורי האזהרה ולדעת מה לעשות ולמי לפנות, עם מי לדבר. הרוע מעדיף שאנחנו נשתוק ונגיף את התריסים. ודווקא בגלל זה אנחנו צריכות לדבר על זה. מתוך 20 נרצחות השנה 2020 יש 4 נשים שאין להם שם ואין להם פרצוף. הרבה פעמים גם המשפחה מתביישת. אנחנו צריכות בתחום הזה של אלימות כלפי נשים לעשות את אותו מהלך שעשו עם הנושא של פגיעות מיניות עם המהפכה של המי-טו. אנחנו צריכות לצאת מהארון. אנחנו צריכות לדבר על זה, לא להתבייש, לשתף. בפורום מיכל סלע אנחנו קוראות לכולנו לעבור מהשיח של הקורבנות, של הבעיות שמאפיין את התחום של אלימות במשפחה, כמו הקמפיינים האלה שרואים אישה עם פלסטר על הפה, או מקופלת בפינה, או אגרוף של גבר, השיח הזה של אין תקציבים. לעבור מהשיח של החוסר אונים הזה, לשיח חדש, של פתרונות, של עוצמה וסולידריות. היא החזקה והוא החלש. זה יכול לקרות בכל בית. המאבק הזה הוא של כולנו, ואנחנו יכולים לפתור את זה. בפורום מיכל סלע אנחנו קוראים לכל אחת ואחד מאיתנו לחשוב מחוץ לקופסה על פתרונות להצלת חיים של נשים באלימות. אנחנו מדברות על חדשנות ועל טכנולוגיה. עם הקמת העמותה במאי הרמנו את ההאקתון. ההאקתון זה כנס טכנולוגי הראשון בישראל להצלת חיים של נשים בשבי האלימות. קראנו לזה האקתון מיכל סלע, Safe at Home. ההאקתון הזה ערכנו אותו בבית נשיא המדינה, במעמד הנשיא, יחד עם שרים, שר הרווחה, השר לביטחון פנים, שר המדע והטכנולוגיה, וגם הצלחנו לרתום את תעשיית ההייטק, בין אם זה פייסבוק ומייקרוסופט, מובילאי, אינטל, אמדוקס, פיליפס, וויקס וכן הלאה. כי ביחד אנחנו יכולים להציל חיים. במסגרת ההאקתון, 1860 מתכנתי עילית נרשמו. בחרנו 10 מיזמים טכנולוגיים המבטיחים ביותר, ובעצם ליווינו אותם במסגרת אקסלרטור מיכל סלע, בשיתוף פעולה עם עמותת בוגרי 8200 והמכללה למינהל. אנחנו מלווים אותם צעד צעד עד כדי שהמוצר הטכנולוגי יהפוך למוצר מדף שכולנו יכולות ויכולים להשתמש בו כדי להציל חיים. השם של הנרצחת הבאה הוא כתוב על הקיר. ואני קוראת לכולנו להצטרף אלינו לפורום מיכל סלע, לשיח של פתרונות, לשיח של חדשנות, לשיח של חשיבה מחוץ לקופסה. כי יחד אנחנו יכולים לעשות את זה. יחד אנחנו יכולים להציל חיים. אז אני קוראת לכם להיכנס לאתר שלנו, michalsela.org.il, להצטרף, ליצור קשר, אפשר גם לתרום בביט, בפייבוקס, בכל דרך. זו עמותה ללא מטרות רווח, כל שקל הוא להצלת חיים. אז הצטרפו אלינו, יחד נציל חיים.